טל מורן, קטגוריה 50 פלוס, עולמות הרפואי, מספר 2, קורס סופרדרייב. 2026. 2026. יאללה, בוא נראה את הציוד. יאללה, ציוד. מה? זה קונספט 2, מסך מודפס, קונספט 2. כדור 20 ומסתכלים מהסוף. תצמיד את זה? תצמיד את זה? כן. אל הטבעת העליונה ונראה את הטבעת העליונה. כן, הנה, יופי, זהו. ואפשר ליתר ביטחון להראות את הטבעת השנייה. לא, הטבעת השנייה, לא, העליונה, העליונה. אוקיי, 3 מטר. והמרחק מהקיר לחתירה. תשכיב את זה כאן. זה 2 מטר, אבל בסדר. יאללה. רגע, הדפים שלי. יאללה, מוכן טל? ככל הניתן. יאללה, מתחילה? להתחיל? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, גו! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. לנער ידיים, יופי, לנשום. 1, 2, 3, יופי. 4, 5, 6, 7, 8, 9, יופי. 20, מצוין. עכשיו אתה עושה את זה ממש טוב. לנער ידיים לנשום. יאללה, כנס. 1, 2, 3, 4, 5, לא לוותר, 6, 7, 8, 9, יופי, 30. יופי, לנשום, לנשום לנער ידיים. יאללה טל, יש לך את זה, קדימה. עברה 1.5 דקות. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, יופי. 10, מצוין. עברו 2 דקות, אתה בקצב טוב, אתה חייב להיכנס שוב פעם בשביל לסיים ב4. יאללה, אתה באמצע הדרך. כנס, טל. עוד 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, לא לוותר. 9, 50, יופי. יאללה טל, 30 אחרונים.
אתה בקצב טוב, אתה חייב אבל להיכנס עכשיו. בשביל לסיים את זה ב4 דקות אתה חייב להיכנס עכשיו. טל, 10, יאללה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, לא לוותר, תעשה 2 מהר. תקשיב טל, יש לך פחות מדקה, יש לך 50 שניות. תתחיל. 1, 2, 3, 4, 5. יש לך עוד 15. יש לך עוד 15, טל. עוד 20 שניות ל4, נו. יאללה גו, תן. 2, 3, 4, 5. יש לך עוד 10. 1, לא. יש לך עוד 10. עברו 4 דקות עברו, טל. עוד 10 שניות. תעשה עוד 10 חזרות. מה אתה עושה? טל. השתגעת. 2, 3, 4, 5. טל! עוד 5, כנס כבר! נו! 1, 2, 3, 4. טל! יאללה, רוץ למכונה, רוץ. מהר אבל, מהר! יאללה, תן בראש, 4:40 עברו. יאללה, גו, אתה חייב לצאת עכשיו. 4:45 דקות עברו. עשה איזה חוץ. כמה עושה? יאללה. עכשיו הוא יכול לסיים. ישר, למשוך. עוד. יופי, קצב טוב, טל. יאללה, זה שלך. את הוולבולים עשית הרבה יותר טוב מפעם קודמת. זה הזמן לשפר, יאללה. יופי טל, יופי. יאללה טל, כל הכבוד. יאללה טל, תן הכל. יש לך עוד 2:20 שניות. יאללה, חייב. יאללה טל, יש לך 1:50. תנסה לדחוף כמה שאתה יכול. יאללה טל, לא לעצור. תעשה לאט שהקלוריות ימשיכו. מה יש לך? עוד 1.5 דקות. 1.5 דקות.
לעצום עיניים, לעצום עיניים ולחתום. אוי, אוי. יאללה טל! You can do it! יאללה, אתה בכיף עושה עוד 10 קלוריות, יאללה, עוד דקה אחרונה! להתאבד! דקה אחרונה! יאללה, 40 שניות, יש לך לסגור את העיניים ולדחוף. יאללה טל, 35 שניות! 30 שניות! הכי שאתה יכול לא לעצור, טל, יש לך את זה! קדימה! שיפרת משמעותית, קדימה! עוד! טל חזק! 15 שניות! יאללה, 10 שניות, זהו, לדחוף עד הסוף, עוד! עד הסוף! עוד, 5! 3, 2, 1, זמן! יופי טל, יופי! תגידי לו, זה יכול יאללה טל אלוף! לנשום! עמדי נעמד! יאללה טל! קום, תנער ידיים, אל תשכב, תקום, תשתה שלוק מים. עברו 50 שניות. קח שלוק מים, תנער את הגוף. הרגליים שלא יתפסו לך. שים חגורה, שים מגנזיום, תוך כדי, חבל על הזמן. שיפרת, כבר שיפרת. יאללה טל. כמה זמן? עברו 2:15, עברו 2 דקות. יאללה טל. make it count, יאללה. כל חזרה. תנער ידיים שנייה. טל תתרכז, יש לך את זה, עשית הרבה יותר, זה רק הכניסה הראשונה. תנער, שנייה, רגוע. יש לך עוד 3 דקות, טל. עוד 3 דקות. יאללה, תעשה את זה. וכל הכוח מתפרץ, כן? מתפרץ, מרפקים. אתה יכול, טל, אתה יכול. היום גם לי היה יותר קשה במשקל. יאללה, טל, אתה חייב. חזק. הכי חזק. יופי. יאללה, נשימה. טוב. יופי.
לכמה לעלות לך? יש לך 2 דקות ו10 שניות. make it count. בואי. 13. ככה 2 דקות. טל, יש לך את זה, הכל טוב. תעשה מתפרצת, הכי מהר. יש לך 1.5 דקות, טל. אתה חייב לעשות. לנשום. יש! יפה, זה כמה? 25. יש לך 40 שניות, טל. 35 שניות. 30 שניות. חייב להיכנס. יש! איזה מלך! יפה. שיפרת את זה? יפה. טוב. בוא נעשה את המשקלים. מה? כן. יאללה בואי. עוד 25. 25. יאללה. 5. 5. חצי. רגע. אתה רואה מהצד השני, זה לא תסתיר את האור. אני לא מסתירה דווקא. אוקיי. עוד 5. כן. 10. 10. עוד 10. עוד של 20. רגע, זה צריך פוקוס פה. לא רואים. פה כתוב. הנה, עכשיו רואים נהדר. הצד שני. צד שני. וואי. עוד 25. רגע, תשים, אני אצלם. כן, רואים. יאללה. כן. חצי. כן. עוד 5. כן. כן. עוד 10. יופי. יאללה, זה היה טל מורן האלוף. תודה רבה, היה כיף. מה זה כיף? זה משהו.